הבאה הנה יפה וצעירה אז אבא על גבעה בנה לבית חלפו האבילים חצי מעברה וטלטלים הפכו סבא בינתיים אבל על חוף ירדן כמו מאומה לא קרה אותה הדומיה וגם אותה התפורה התחיל מההתחלה, אתם זוכרים את זה בתור ילדים, זה היה בשבילנו מקום פרא לחלוטין עם מערת הדקלים, אקליפטוסים, פטל, כשסגרו את משק ילדים שם באזור בית רופין, אני אפילו כבר לא זוכר למה סגרו אותו, אולי בגלל שרצו לבנות את בית רופין. בכל אופן העבירו אותו להנה, כבר בלי גן ירק כמו שהיה בזמנו ובלי העדר כבשים. ובשלוש, ארבע שנים האחרונות התחילה כאן יוזמה של חבר'ה, נגיד, הדור שאחרינו, שיחד עם הילדים עשו כאן את הדבר הזה של תרושה שהיא משמשת בעיקר לפעילות של הילדים, גנים, כיתות יותר מבוגרות. אתם רואים כל זה מעשה ידם, ניקו פה, פיזרו כאן את הגזם. ואחרון אחרון הקימו פה את הבקתה הזאת, והם החליטו להקדיש את השם, לקרוא את זה חורשת מאוריציוס. אני מזכיר למי שלא יודע, מאוריציוס זה האי שהבריטים הגלו לשם חלק מהעולים, נקרא לזה הבלתי לגליים, שביניהם היו חלק מהקבוצה הצ'כית של כפר אופין, אברי ושמחה, חיה, ההורים שלי, מי עוד? אבא שלי. יושקו, מי עוד? שמעון פולק. הוא היחידי שלא ברח בארץ והגיע לאנגליה מהקבוצה שברחו. הם התגייסו לצבא הצ'כי, התגייסו ואז הגיעו לארץ וכולם ברחו, חוץ משמעון פולק. שנים הייתי בטוח שיש פה איזשהו אוצר שצריך למצוא אותו. אולי באמת יש. אולי. דברים כזה מגלם את הפעם. צריך לקנא את יהודי, זה יהיה מושלם. נכון. אבל אני קראתי לכם שלושת הגרציות. שלושת הגרציות. המתנשאות, עם אף למעלה. זה גם בת שלי אמרה לי. כן, מלכות הכיתה. אבל מלכה בדרך רק אחת, אז חילקנו. הם היו היפות. את מצלמת? כן. מותר? כן. או לצנזר? לא, זה בסדר. בואו, באתי. שלושת החברות הטובות. ויהודית ארגנה לנו פגישה. כשהיינו בנות 50, יהודית ארגנה לנו פגישה. בנות 70, יהודית ארגנה לנו פגישה. איפה אני הייתי? את היית? את היית באדמית, לא? איך היינו באדמית? כן, כן, כן. עם אורים. Horizontal Colleen